נושא שתי עדו. בסידור רב שפסה, כוסב, בוב ודבורו בלקוטי צבי. שאני אחפסוי לסתחנו כסה מסבייח, סיסדאח תתוג. לאחר שדוי לכליל שמיני, ייקח כל הפסילס יחד, וידליק עם שר שמזי שנשאר, בסגולוסוי לעינות אל מרי גזדם. דרבר לך מחמוס. אין בנחת מחזק ויסזך, אין את הדמור. הם לוקחים את כל הפתילות, והם עושים מדורה גדולה. זה הסגולוף ניסו. הריגס דם, שלא יהיה. רבר על הרות, כותב את זה בפרק למדבו, בתקונה, שבשעה שריב עושה פסילויס, אויס עם סימחה גדולה וריקודים, מזוג וכל אורישו, כולו כאושון תיכלה, להוב אותלה את רשויים. זה מה שאני אומר. צידו יצטרן אמריקה, דגזי ירזן א' אלון. אז... אז הנה, פירי פרציק ליכטלך, שים תוק הסדיני, חסוי זרויה קודשךו, אוי וקובו בודי, קיצה ישוע, וקורי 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 וקורי, קיצה ישוע, בו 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 בו, חסויף זרויה קודשךו, אוי וקובו בודייב קיצה ישבו בו, וקורי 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 וקובו בודייב קיצה ישבו בו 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 בו. אוי נקויים נייק מזדם עבודכו מיומר שו, אוי נקויים נייק מזדם עבודכו מיומר שו, כי יו ויין קץ לי מיורו, דחי יד מוי וצבא בלצל מוי, נוקם לנו רוי אשי יבוא, אוי ונקוי מנייק מסדם עבודך מיום השבוע, אוי נקויים נייק מזדם עבודך מיום השבוע, כי יובור חולנו וישבו בו ויין קץ לי מיורו, חבר יד מוין בצבא בביצל מוין, אוקיי אם לא נורא ישיבו.